החדשה, הפועל חיפה, באדום, דקה 17, שלב מנשה מתי את הראש של אחמד סבא, שסידר לנתניה יתרון. עד אפס. הפועל חיפה נכנסה לעניינים בפתיחת המחצית השנייה, דקה 46, ערן לוי שלח את אמיר אגוניל, שעלה מהנוער, והראה כמה כישרון יש לו ברגליים, כי הוא סבסב את ההגנה של נתניה וישמע לאחת אחת, איזה יופי של ביצוע. כתבנו עוד שחצקי מוסר שהיום נתניה פנתה לברגוסלב יבריץ' שהורה לשעבר של מכבי תל אביב, ורגע קיימים פערים תפקיים בנתנים שהשוער דורש 140 אלף דולרים בעונה. דקה 80, עוד תוצר של מחלקת הנוער של הפועל חיפה, מחליף גל הראל, סידר לחיפאים חזרה חלומית לליגת העל, ניצחון חוץ על מכבי נתניה 2-1.